היי חברים, מה העניינים? טוב, דבר היום על נושא של אנרגיה, ומה ההבדל בין שאנחנו יוזמים לבין שאנחנו מגיבים. אז תראו, עוד פעם, בלי חלילה לגרוע מתפקידים כאלה ואחרים, מחסן, והנהלת חשבונות, ומנהלה כזו או אחרת. זאת אומרת, גם אם יבואו בלי אנרגיה, עדיין הם יוכלו לעשות את העבודה, והעבודה תתבצע. איש מחירות שמגיע ליום עבודה, כשהתזונה שלו היא לא נכונה, כשהוא לא ישן טוב, שהוא לא בא מפוקס, מאורגן, מתוכנן, זה פגיעה ישירה בתוצאות. אי אפשר ליזום כשלא ישנים טוב ושאנחנו לא באנרגיה גבוהה. אי אפשר. להגיב אפשר. אבל תזכרו, אם אנחנו מגיבים, אנחנו אנשי מחירות, אנחנו אנשי שירות. אז זאת אומרת, כדי ליזום צריך להיות באנרגיה גבוהה. שני הדברים המשפיעים הכי הרבה על אנרגיה גבוהה, שינה נכונה, תזונה נכונה, כמובן מיינדסט, זאת אומרת לא להכניס לראש כל מיני שטויות, זוכרים דיברנו על כעסים, לא לכעוס, לריב, לא לריב, אז כל הדברים האלה מסביב, תזכרו, אנרגיה גבוהה, נצחת הכל, אוהב אתכם.